אני חושבת שקיבלתי את החיים שלי בחזרה. הגוף שלכם הוא אינטליגנט, יודע לרפות עצמות. מיד נרשמתי. אם אתם באמת מנצלים את הפלטפורמה הזאת, וואי, אתם יכולים להגיע כל כך רחוק. הגעתי ללוטם בעקבות מחלת האנדומטריוזיס שאני סובלת ממנה, עם כאבים 24/7, עם התקפים בלתי נשלטים של כאבים חזקים כאלה ואחרים. סטפ ביי סטפ, איך לשנות תזונה. הרגשתי שאני בידיים של מקצוענים ברמה בינלאומית. הקורס נתן לי בדיוק את מה שהרגשתי שחסר לי. המון טיפים. עולם שלם של אפשרויות שנפתחו בפניי. אכילת יתר או אכילה רגשית. סובל מקרון כבר למעלה מ-30 שנה. זה כאבים, זה חולשה, זה עייפות. בנוסף לזה, זה גם תופעות לוואי מאוד מאוד קשות של התופעות שלקחתי. לא האמנתי שאני אצליח להחזיק יום אחד בצורה הזאת. אז הגעתי ללוטם. היו לי בתקופה היא גם כאבי ראש, שהחלטתי שאני רוצה להיגמל מהם, ועייפות בצהרי היום. הרמתי ידיים מאוד המלצות לניתוחים נוספים בבטן. זה היה נורא מתסכל. עשיתי בדיקות דם. ואפילו הרופאה הייתה בהלם, אבל נאלצה להודות שאני יכולה להוריד את מינון הכדורים שאני לוקחת לתת בלוטת המגן שממנה אני סובלת כבר 20 שנה. הגעתי במצב די מרוסק, נפשית, פיזית, הייתי קאוץ' פוטטו, סוכרת גבולית ועוד כאלה וכאלה. כל הזמן כאב עלי הבטן וכל הזמן הרגשתי לא טוב. הרבה זמן הרגשתי לא טוב. ניסיתי בכוחות עצמי במשך שנתיים לתרגל את האכילה של הפירות והירקות, ועליתי במשקל, לא ירדתי. הבנתי שאת התהליך הזה אני לא יכול לעבור לבד. בזכות התוכנית הזאת גם הצלחתי להשיל את כל הקילוגרמים העודפים שלא הצלחתי לפני כן. שהקלה חיונית. אני חושבת שקיבלתי בקורס תמיכה, את הבסיס הכי טוב. שרק יכולתי לבקש לעצמי. ירדתי במשקל. הרגשה מדהימה. אני מרגיש בריא. וזה המהפך הכי גדול שיכולתי לבקש אחרי כל כך הרבה שנים של כאבים. במשקל של הייתי בערך בגיל 18. ביטחון שעולה בתוך עצמך, שאתה מרגיש שאתה יכול לעשות כל דבר. פשוט התחלתי לעוף על עצמי ועל הפירות ועל הגוף שלי. השלתי 11 קילוגרם. שינוי משמעותי. היום 10 קילוגרות. הפכתי להיות הרבה יותר ממוקדת, הרבה יותר מרוכזת. מאוזנת, נכונה, מדויקת עבורי. בכיף, בלי מאבקים. הצלחתי לשלוט בכאבים שלי. היום אני אוכלת בדיוק מה שטוב לי בשביל שלא אסבול מכאבים 24/7. ואנרגיה בשיאה. והרבה הרבה שמחה עם התזונה. עשיתי שינוי מדהים בי בזכותה ובזכות הקורס הזה. רוצה להמליץ? בכל... היא פשוט כל כך מדויקת. היא נותנת מלא מלא טיפים לאורך חיים בריא, לא רק לתזונה. הרבה אהבה עצמית, הקשבה עצמית, כל אחד בקצב שלו. הרגשתי רצון לדייק קצת דברים שכבר שכחתי. התחלתי לזכור יותר טוב, לשמוח, לצאת מחנויות בגדים עם בגדים. לא עם תסכול שהכל קטן עליי. הישג אדיר מבחינתי. נהנית מכל רגע. טעים לי ואני מרגישה טוב. תוכנית שמוקפדת מאוד, עשויה בהרבה אהבה, עם המון ידע, ועם אפשרויות שפתוחות לכל אחד ללכת את הדרך שלו, בקצב שלו. מתכונים מאלפים והכל טעים כל כך. המודעות הזאת של שבאה מהקורס הזה, להיות עם חיוך על הפנים. מה שלקחתי זה סוג של הקשבה לגוף. הדרכה נונסטופ, ליווי, סופר מקצועי. קיבלתי את כל המידע, את כל הכלים, את כל התמיכה, המון אכפתיות ואהבה. למדתי בו המון. במקצועיות, ביסודיות, בסבלנות, בנדיבות. כל זה הודות ללוטם גפן שנתנה לי את כל התורה. אתה מחובר לעוצמה שלך, אתה מחובר לאמת שלך, וזאת חוויה מאוד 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 חזקה. הרגשה מהממת, החיוניות, הכוחות שחזרו אליי, הספורט שהתחלתי לעשות בזכות המוחות האלו. קורס באמת משנה חיים. ובזכות לוטם, ובזכות ההכוונה שלה, ובזכות המילה הטובה. זה פשוט שינה לי את החיים. אני מודה ללוטם על המקום שאני נמצא בו, ואני מאוד מאוד ממליץ. יש בה ידע מאוד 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 רחב, והיא נותנת בשפע ובאהבה. התזונה הזאת שינתה לי את החיים. ואין לזה מחיר. עוד ממליצה,
גם מי שצריך ריפוי מאיזושהי בעיה רפואית או מחלות. תמשיכי לפזר את האבק הפיות שלך, ושעוד אנשים ירגישו טוב. נשיקות מווייטנאם. הצלחתי, ואני חושבת שהצלחתי, אני יכולה לומר שהצלחתי בגדול. אז אנחנו נעבור את זה ביחד. זאת הכתובת.